עכשיו אנחנו עוברים ליהודנו. כן, עמוס ידליד, ראש אמ"ן לשעבר, בדרך כלל אנחנו מביאים אותו... ה-NSS גם בשעבר. נכון, כשהוא מבקר את ראש הממשלה, אבל הפעם אני רוצה לראות לך קטע אחר שלו, שבו הוא בעצם מבקר את הממסד הביטחוני האמריקאי. קטע מאוד מעניין. דרך הקטעים האלה, אני אגיד לכם, אתם תראו מה חושבים באמריקה, כי הוא מוציא את זה עכשיו החוצה. תראו, זה מעניין מאוד, בבקשה. And then I'm talking about the US way of doing business. Why you go to Iraq and Afghanistan? Go to Japan and Germany. I don't remember that you differentiate between the innocent people in Dresden. I don't remember that you did it when you attacked Tokyo in May 1945 with the firebombs. And unlike what your generals are telling us, it hasn't pushed the Germans or the Japanese to be more extreme. On the contrary, they become Democrats, they become peace lovers. I met some of your generals when they came here before we entered Gaza. Their prediction was that Gaza is impossible, that we will have thousands of casualties. Yes, Gaza was very difficult, but due to the heavy bombardment of areas that should be empty of any civilian, due to advanced weapon, advanced protection, what have been done in Gaza is uniquely militarily achievement that nobody thought that can be achieved. אז עכשיו אנחנו מבינים מה קורה בשבועיים האלה, שאנחנו שומעים שקצינים אמריקאים מגיעים והם פוגשים אותם, הם אומרים שיהיו אלפי הרוגים. זה עוד יותר מחדד את ההצלחה של התמרון הקרקעי של צה"ל, של העבודה של אנשים כמו צ'יקו תמיר, שהכין את הצבא לאירוע הזה, והצבא היה מוכן, ומאותו רגע הוא נכנס, והאמריקאים אמרו... הוא גם מאשים את האמריקאים בצביעות. כלומר, אתם ביפן, הרגתם המון אזרחים, ואנחנו יחסית פעלנו עם הרבה פחות פגיעה באזרחים. זה כמובן מוביל לשאלה, מה הוא חושב בעצם על הנשיא ביידן, לאור הטענות של ביידן על זה שהרגנו יותר מדי חפים מפשע. שים לב לתשובתו. בבקשה. We feel that we are fighting according to the international law, and the blame is on Sinwar, who started the war, on Sinwar, who adapted the doctrine of human shielding, and Sinwar, who is holding the hostages. So the whole blame is on him, and we feel that anybody who has complaints should contact Hamas leadership. And when President Biden says that the Israeli reaction is over the top, he's misinformed, in your view? Absolutely, absolutely. לפחות הוא מדבר בחוץ לארץ בעד ישראל, ולא כמו בוגי אלון, שמעתי אותו אצל עודד בן עמי היום. כן, אבל... אומר שלא בגלל סינואר, בגלל ביבי. הבעיה עם עמוס ידלין, שהוא מדבר בצורה... בתוך ישראל נגד המדינה, הוא לא מעניין אותי כבר. מה שכן מעניין אותי, שהוא היום היועץ של גדי איזנקוט, חבר קבינט המלחמה. לגלנט יש את תמיר היימן וה-NSS. כולם ה-NSS. זה היה ב-NSS. עכשיו, תקשיב טוב, גדי איזנקוט לקח אותו להיות היועץ המרכזי שלו, כותב לו את התוכנית, תמיר היימן כותב ליואב גלנט, ומי כותב לנתניהו? המלל, זאת אומרת, הם, להם יש תוכניות כנגד המלל, כנגד הממלכתיות. אפשר לחשוב שהמלל תכתוב משהו שונה מהם, זה גם בעיה. זה אחת הבעיות שלנו, שגם המלל יצא דומה ל-NSS. רגע, אתה יודע מה, אם זה יקרה בסוף, זה קטסטרופה מהלכת. ראשית, שמענו אותם לפני שבועיים, שלוש בכנס. הם לא טעו. אף אחד מהם לא טעה, אף אחד מהם לא לקח אחריות ואמר, אנחנו הערכנו אחרת בתקופת היותנו, גם לובשי מדים וגם אחר כך. דבר שני, אני מצטער לומר על ידלין, אבל הוא מאלה שקופצים על הרכבת אחרי שהוא מוודא שהיא כבר נסעה והכל בטוח והכל בסדר. לפני זה, אם הוא יביא את ההקלטות, אישה יביא את ההקלטות של תחילת המלחמה, איך הוא התראיין ואיך הוא הזהיר לא להיכנס ועל ההרוגים, זה מוקלט. כן. אז אנחנו נבין. אחר כך הוא פתאום מצטרף לעגלה. מה מצייר? כמו שאמר ברדוגו, ידלין כבר מאחורה, שבחירי צהל עשו את אותו דבר, נתנו לצ'יקו להוביל וזה, ואמרו, ישחקו הנערים לפנינו. כשזה הצליח, אז לקחו את הקרדיט. עלו על הרכבת ולקחו את הקרדיט. יעקובוביץ'. אין ספק שידלין טעה לא פעם ולא פעמיים בפנים, אבל אני דווקא רוצה לומר דבר לשבחו על הקטע הזה, בניגוד לגלעד קריב, וזה מה שאני חושב שדורש, נדרש מכל ישראלי, שבתוך המדינה הכל בסדר, אפשר להתווכח, מותר גם לטעות, אבל זה שהוא כלפי חוץ, מקדם את הקו, אומר שדואג לאינטרסים של מדינת ישראל ומדברר את ישראל בצורה חיובית, זה בדיוק ההבדל בין מישהו שדואג למדינת ישראל למישהו שמוכן לפגוע בה כדי לקדם את האג'נדה שלו.
תודה רבה, עורך דין יעקובוביץ'. ואנחנו חוזרים אליך, פרידמן. יש, בכל זאת, רד, זמנים מזה, אני אתן לך רגע לסכם. בכל זאת, יש לנו גם כן איזה אירוע. יהיה מותר, כן. את רוצה להגיד, הנה, כן, תגידי. נזכיר לצופים שידלין עומד בראש מכון מיינד ישראל, הוא צמוד לאייזנקוט, כתב את התוכנית של אחרי. יעקב אמר. רגע, הציג אותה, אני רק משלימה, מוסיפה. לא תגנבי לו את הסקופ. הציג אותה לפני חודש, ובוא נאמר שאין הלימה בין מה שהוא אומר כאן לבין התוכנית עצמה, ואני מציעה שתרחיב על זה מחר מחרתיים. תוכניות זה תוכניות, והמציאות זה מציאות, והנה המציאות...